ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים פה היום בזכות אדם אחד. וכשהשנים עוברים או עוברות, הטעות הזאת הייתה לכבוד אבי. וכל מי שצוחק הכיר אותו. ככל שהשנים עוברות, אפשר לשכוח מה מביא אותך למקום מסוים. בכנס שמדבר על חלומות, אפשר לחשוב כל הזמן על מה ראוי להיות מחר, ולשכוח את העבר שעליה אתה עומד. כל היכולת שלנו להיות כאן הוא מושתת על חזון של אדם אחד. אם אפשר רק לוודא שהדלת לא נפתחת יותר, תודה. שחלם על יהדות אחרת. כל המפעל חיים של אבי, זיכרונה לברכה, היה ליצור יהדות שפויה. ליצור יהדות שמשקפת את הטוב שבמודרנה. לחנך ליהדות שמכבדת האחר. יהדות שיש בו common sense מוסרי, שלא דורש תחכום מאוד גדול, ולא דורש מהפכות פרשניות רדיקליות. צריך אדם עם מצפון שמוכן להסתכל על המסורת שלו ולהגיד את האמת כפי שהמצפון שלו מחייב. היכולת של אבי לטעון טענות מורכבות באופן הכי פשוט היה מושתת על כך שבבסיס ההגות שלו עמד טענה או, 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 או שאיפה ל-common sense. וכל הכנס שלנו היום הוא מה common sense מחייב אותנו בחברה שלנו. לא אכפת לי מה פרק זה או פרק אחר אמר. לא אכפת לי מה הוגה זה או הוגה אחר אומר. מה ראוי לנו להיות? והיכולת להסתכל בבהירות על מה ראוי. האחד מהסגולות המיוחדות של אבי, זיכרונו לברכה. ואנחנו כל שנה מנהלים כנס לזכרו וערב שבו אנחנו זוכרים למה אנחנו כאן. הוא לא רק הקים ועיצב את המוסד הזה. רוב התורה שנלמד כאן היום צמח מתוך תורתו, צמח בדו-שיח איתו. צמח בהשראתו. ולכן אנחנו נקיים הערב, ערב לימוד. וגם מאוד מרגש שהדור הבא של תלמידי מכון הרטמן נמצאים כאן. לא הכרתם את אבי. אבל חשוב שכל דור ודור בתוך המכון הזה ידע ויזכור מאין הוא בא. וכשאתה יודע מאין באת, יש סיכוי שתדע לאן אתה הולך. אבל יש מרכיב נוסף, אודות חלום ואודות אבי, שחשוב לזכור כאן היום. אבי היה משווק חלומות. הוא היה רואה אדם ואומר לו, אני מאמין בך. היה אומר לאדם,
מי שאתה, זה לא כל מי שאתה יכול להיות. ואנשים הצטופפו סביבו, משום שהם אהבו את החלום שלו אודותיהם. ובכך העצים אותם. לא רק המבנה והחזון החינוכי, אלא העמוד השדרה המחקרי והחינוכי של המכון הזה, נבנה כתוצאה מהחלום שהיה לאבי אודות כל אחד ואחד מהאנשים. ולהיות בנוכחותו היה להאמין שאתה אכן מסוגל ליותר. אני יודע את זה על עצמי. כל חיי הייתי תלמיד נכשל. כל חיי הייתי תלמיד נכשל. ותלמיד רע. אמי שיושבת כאן הגנה עליי בכך שהיא תמיד אמרה שאם אני נכשל זה אשמת המורים. עכשיו בתור תלמיד זה חוויה לא רעה. It's like a permanent get out of jail card. אמי אמרה שאם הם לא הצליחו לפתח אצלך את מה שאתה צריך, את המיוחדות שבך. ובאמצע הכישלונות התמידיים, אבי תמיד אמר עליי, דני, אתה תהיה גדול. דני, אתה תהיה גדול. ולכן אף פעם לא הסתכלתי על המציאות של מי שאני, כמשהו שיגדיר או יגביל אותי. להיות תלמיד של אבי, המשמעות שלו היה להיות מועצם על ידי החלומות שלו אודותך. וזה מה שהוא יצר. זה מה שהוא יצר. ואנחנו עושים את זה כל יום, אבל החשיבות של טקס הוא לעצור לרגע ובאופן פורמלי. זה לא להגיד תודה, that's trivial. זה רק להתקשר באופן הכי עמוק לאדם, להוגה, לחולם, שאפשר את כל מה שיש לה. הערב אנחנו נלמד את תורתו. נלמד ממשנתו שעיצב את כל החשיבה של המכון אודות היחס בין יהודים ללא יהודים בכלל ובתוך החברה שלנו בפרט. ויש לנו שלושה דוברים. כל אחד מהם מיוחד במינו. וכל אחד מהם חשוב והיה חשוב לאבי באופן מיוחד. ראשון הדוברים שרגה. צדקתי? כן. ראשון הדוברים שרגה היה מהדור החדש. היו כמה דורות בתוך המכון. דור המייסדים, דור הביניים, דור הממשך, דור העתיד. דורות מסוימים, אבי תמיד אמר שבנדלן, it's always about location, location, location. בחינוך, it's about people, people, people. והוא תמיד חיפש את הדור הבא, וידע שלמכון הזה יהיה עתיד כשיהיה דור הבא. שרגא הוא מבחירי דור הבא של המוסד הזה. בן אדם שבזכותו אנחנו יכולים לחלום על לאן אנחנו רוצים ללכת. נועם זוהר הוא ממקימי המכון. כשאבי חלם על המכון, הוא התחיל לעשות, הוא לא חלם על מכון, הוא חלם על יהדות אחרת, הוא התחיל לאסוף סביבו תלמידים מבריקים. ואני זוכר את היום שבו הוא חזר הביתה בהתלהבות מדהימה. אתם לא יכולים, אני פגשתי שתי אחים. פגשתי שתי אחים. ופתאום כל החלומות שלו אודות החברה הישראלית היו אפשריים משום שיש לו עם מישהו לעשות את המהפכה. ומהתלמידים הראשונים, הקבוצה הראשונה של המכון, שאיתו הוא בנה את המקום הזה.
ומי שנתן להביא את, להאמין שהחלום לא יהיה חלום באספמיה, אלא במציאות, הוא נועם זוהר. ולורן ברקן, הרבה לורן ברקן, משקפת את הקהילה שבשבילי, בשביל אבי, היה הקהילה הכי חשובה בשבילי. הוא בא משורשים של רבנות אמריקאית, האמין ברבנים והרגיש שהשליחות המרכזית שלו היא לעצים רבנים ולחזק אותם. מלבד התלמידים המייסדים, הקבוצה שהייתה הכי מרכזית בעשייתו, הייתה קבוצת הרבנים. ומי שהיום מנהלת את כל תוכניות הרבנים של מכון הרטמן, היא הרבה לורן ברקן, שהייתה גם תלמידו וגם עכשיו מנהלת את המפעל, בעצם אחד המפעלים המרכזיים שלו בתוך המכון. שלושת הדוברים ילמדו לזכר אבי. הסדר יהיה שרגא ברון, לורן ברקן, ואחר כך נועם זוהר. שרגא, בבקשה. ערב טוב, ותודה רבה דני. אני הזדהיתי, עד שהתחלת לדבר עליי, הזדהיתי עם כל מילה שלך. באמת, דוד היה מורה ורב שהאמין באנשים, ואני חושב שהרוח שלו עדיין מרחפת על המקום הזה גם היום, ומהבחינה הזאת אני חייב לומר שאני נבוך ואני מתרגש לדבר לזכרו, לשאת דברים לזכרו של מורי ורבי הרב פרופסור דוד הרטמן, במיוחד בפני בני המשפחה, בפני מורים שלי שהיו תלמידים וחברים קרובים לדוד, ובפני חברים שבאמת אוהבים את דוד מאוד, ואנחנו ממשיכים ומתגעגעים לדוד. אז בתחילו וברכימו, ברשותכם אני אנסה לומר משהו באמת מתוך משנתו של דוד ולצעוד קצת בעקבותיו. ובכן, במוקד הגותו של הרב פרופסור דוד הרטמן עומדת הברית. הברית בין אלוהים והחברה האנושית בכלל, והברית בין הקדוש ברוך הוא וישראל בפרט. תיאולוגיית הברית של דוד הרטמן מניחה אחריות ושותפות. אני זוכר שנכנסתי לכאן וראיתי בית מדרש חדש, אתה אומר שזה רק להיות נורמלי ולהפעיל את ה-common sense, אבל בשבילי זו הייתה תגלית רדיקלית. בית מדרש שבו בני אדם מוזמנים להיות שותפים לקדוש ברוך הוא בעולמו. במרכז תפיסת הברית של דוד הרטמן, או אם נרצה סמלה מובהק של הברית, היה עבור דוד מעמד הר סיני, שקראנו רק בפרשת השבוע החולפת. את מעמד הר סיני ניתן לפרש בדרכים שונות ומגוונות. זהו אירוע דרמטי, רב עוצמה ורב כוח. האלוהים מתגלה בקולות וברקים וענן כבד וקול שופר חזק מאוד. זהו אירוע מחריד, עד כדי כך שהתורה מציינת ויחרד כל העם אשר במחנה. את האירוע המחריד הזה, את מעמד הר סיני, ניתן כאמור לפרש בדרכים שונות. ניתן לראות בו אירוע פרטיקולריסטי טהור. אומרת הגמרא, מהי הר סיני? הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו. ניתן לראות בהר האלוהים את הר השנאה. ומיום מעמד הר סיני ועד היום, שנם אנשים שתורכים לעצב את הר האלוהים כהר שנאה, כהר שגבה בין ישראל לבין אומות העולם. אפשר לראות גם בהר סיני את ההר שמצמית את האדם הפרטי. כל השופר מחריש
לא פעם את קולו של האדם. דוד ארטמן מאוד אהב ללמד את המדרש הנפלא במסכת שבת, על הפסוק והתייצבו בתחתית ההר, מלמד שקפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית, ואמר להם אם מקבלים אתם את התורה המוטב, ואם לא, שם תהיה קבורתכם. מדרש ממשיך ונפטר, אבל אפשר לראות את מעמד הר סיני כמעמד שבו האדם כופף את אישיותו ומכופף את מצפונו בפני האלוהים. זאת הייתה נקודת המחלוקת המרכזית למעשה בין דוד הרטמן לבין מורו ורבו הרב סולובייצ'יק זיכרונו לברכה. כאשר הרב סולובייצ'יק פרסם את המאמר המפורסם זה סיני, שבו הוא אמר שהיענות בנעשה ונשמע לקבלת תורה ומצוות היא בעצם שוללת מן האדם את חירות המצפון. זו הייתה המחלוקת של הרב פרופסור דוד ארטמן זיכרונו לברכה עם עמיתו פרופסור ישעיהו לייבוביץ' זיכרונו לברכה. כל הגותו של ישעיהו לייבוביץ' סבבה סביב הטענה שהמחויבות למצוות משמעה הפניית עורף לערכים הומניסטיים. אם כן, זאת אינה רק מחלוקת בין אנשים מתונים לאנשים קיצוניים. זוהי מחלוקת תאומית, זוהי מחלוקת תאומית על מעמדו של האדם, על מעמדו של המוסר והמצפון בחיים הדתיים שלנו. אפשר לראות את הר סיני כהר השנאה שבין ישראל ואומות העולם, ואפשר לראות את הר סיני כהר הכפייה הדתית, כהר שבו מצמית דבר האל את כל המצפון. מורי ורבי הרב פרופסור דוד ארטמן זיכרונו לברכה סרב לתפוס כך את מעמד הר סיני, והוא חזר והתריע בדיוק כנגד התפיסות האלה. זה לא שבשבילו מעמד הר סיני היה מעמד של אהבה שבה נותנים ידיים ושרים קומביה. הוא היה רחוק מאוד מהלכי רוח ספיריטואליים שהתחילו לרווח, ולקח להם זמן גם לחדור קצת לתוך נשמתנו שלנו. גם עבור דוד ארטמן מעמד הר סיני הוא מעמד מחריד. גם עבורו הוא היה מעמד רב עוצמה שבו האלוהים מתגלה בכוח. אולם תכליתו של הכוח הזה אינו דיכוי האדם. תכליתו של הכוח הזה הוא שחרור האדם. הקדוש ברוך הוא, הפעלת הכוח האלוהי נועדה לשחרר את האדם. דוד קרא את מעמד הר סיני בהקשר של סיפור החירות הגדול של ספר שמות. הקריאה הזאת שכנעה אותי ושינתה את חיי ואת אמונותיי. הקדוש ברוך הוא אינו מתגלה באנוכי השם אלוהיך. הקדוש ברוך הוא התגלה באנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אין משמעותו עבוד ועבוד אותי, אלא אמנע מלעבוד אלוהים אחרים, אמנע מלעבוד את יצירי הדמיון שלך. הדיבר השלישי אולי הוא הדיבר החשוב ביותר בהקשר הזה. מפני שהדיבר השלישי לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, הוא הדיבר שאוסר להשתמש בשמו של הקדוש ברוך הוא בכדי לשעבד ובכדי לדכא. השבוע שעבר חווינו ביישוב שבו אני גר אירוע טרור, ובו נרצחה אישה צעירה ומקסימה מלאת שמחת חיים, שלומית קריגמן זיכרונה לברכה. בשיחות עם התושבים שפגשו את המחבלים במהלך האירוע ביישוב עלה שוב ושוב זיכרון תורדני מאוד שחזר אצל אלה שהיו בזירת האירוע. והם אמרו במעגלים שניסו לאבד את האירוע,
הם אמרו שמה שמעדד להם בראש הוא הקריאות אללה וקבר עם הסכין ביד. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, הוא האיסור לרצוח, לחמוס ולגזול בשם השם. המסורת הזאת, המסורת הדתית, המונותאיסטית של האל הגדול, היא מסורת משותפת, היא מסורת שלנו. אנחנו ראינו גם יהודים וגם ערבים רוצחים בשמו של הקדוש ברוך הוא. כל השם בכוח, כל אדוני בהדר, הוא לא קול שנועד לדכא את האדם, אבל הוא קול שנועד לדכא, הוא נועד לדכא את האכזריות ששיעבוד מצרים מסמל, ומתוך כך לדאוג לאדם, לשחרר את האדם. אחרי לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, הולכת התורה ומעמידה את האדם במרכז השבת שמעניקה לאדון. זה לא חוכמה להעניק קצת מנוחה לאדון, אבל זה חוכמה גדולה להעניק מנוחה לעבד ולשפחה ולבהמה. החובה לכבד את ההורים, הלוחות השניים שמטילים את עיקרון ה-no harm עלינו, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ועמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך. כללו של דבר, על פי הגותו של דוד הרטמן, מעמד הר סיני הוא מעמד שבו האלוהים מתגלה בעוצמה רבה בכדי לפנות מקום לאדם. מעמד הר סיני הוא גם הרגע של מעבר האחריות. מאז מעמד הר סיני מועברת האחריות לבני אדם. בני אדם הם שאחראים על מעשיהם, ובני אדם הם אפילו אלו שאחראים על אלוהים. בשבילי זאת הייתה תורה חזקה במיוחד, ובמדרש רב עוצמה שנמצא לפניכם בדפים, מנוסחת אני חושב תיאולוגיית הברית הזאת. אני קורא. כיצד ניתנו עשרת הדיברות? חמישה על לוח זה וחמישה על לוח זה. כתיב אנוכי אדוני אלוהיך וכנגדו לא תרצח. מגיד הכתוב שכל מי ששופך דם מעלה עליו הכתוב כאילו ממעט בדמות המלך. משל למלך בשר ודם שנכנס למדינה והעמיד לו איקונות ועשה לו צלמים וטבעו לו מטבעות, לאחר זמן כפו לו איקונותיו, שברו לו צלמיו וביטלו לו מטבעותיו ומיעטו בדמות המלך. כך כל מי שהוא שופך דמים מעלה עליו הכתוב כאילו ממעט בדמות המלך, שנאמר שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. אני אהבתי ואני עדיין אוהב ללמוד מדוד איך קוראים מדרש. את המדרש שלפנינו ניתן לקרוא כדרשה נאה וכמשל נחמד, אבל דוד לא הסתפק בכך. הוא נהג לשאול מדוע היה חשוב לדרשן ליצור את המדרש המסוים הזה? כנגד אילו חלופות יש לקרוא כל דרשה ודרשה? ובניגוד לדרשנים וחוקרים, דוד לא חיפש לשאלות האלה תשובות טקסטואליות דווקא, אלא בעיקר תשובות ערכיות. הבעיות הטקסטואליות אינן רק שער שדרכו מתגלים הערכים. העיסוק בשאלות טקסטואליות הוא לא עיסוק מגונה חס וחלילה, בטח לא במכון החשוב הזה, אבל הסתפקות בהן או העדפה של השאלות הטקסטואליות על פני השאלות המוסריות, גם הוא היה בעיני דוד סוג של עבודה זרה. במדרש שלפנינו השאלות האלו מקבלות עוצמה יתרה. הרי גם אנוכי השם אלוהיך
וגם לא תרצח, הם בסופו של דבר חלק מההתגלות וחלק מהתורה. אז מה הצורך לכרוך אותם ביחד? ספר המקסים הזה, שאנחנו רק תואמים ממנו קצת, מורשת במחלוקת, השיב דוד ארטמן לשאלות האלו ומיצה את המשמעויות הגלומות במדרש. ההקבלה בין אנוכי השם אלוהיך לבין לא תרצח, מגדירה מחדש את משמעותה של הדת ואת משמעותה של עבודה זרה. אני קורא מתוך הספר. המאבד נפש ומחלל את קדושת האדם, אומר דוד, פוגם בנוכחות האל בעולם. האמונה בהשם מחייבת מודעות לקדושתם של חיי אדם וכיבודם. כאשר עובדת לנו מודעות זו, אנו נעשים אטומים לסבלו של האחר. כאשר עובדת לנו הרגישות לקדושתם של בני האדם, אנו מסתכנים במיעוט דמותו של האל. תרגום יוצא מן הכלל, נועה. על פי מדרש זה, המדרש שלפנינו, הר סיני איננו הר השנאה. נהפוך הוא. עצם קיומו של השם, אנוכי השם אלוהיך, זהה להגנה על כל אדם באשר הוא אדם. דוד אהב מאוד ללמד את המחלוקת בין רבי עקיבא לבין בן עזאי. על הפסוק ואהבת לרעך כמוך, אומר רבי עקיבא את הדברים המפורסמים, ואהבת לרעך כמוך, רבי עקיבא אומר, זה כלל גדול בתורה. בן עזאי אומר, וזה קצת פחות מפורסם, זה ספר תולדות אדם, זה כלל גדול מזה. כל פעם שדוד לימד את המחלוקת הזאת, היה ברור עם מי דוד מזדהה. וישנן שתי סיבות טובות לבן עזאי, לעמוד כנגד רבי עקיבא ולהגיד לו, מה לא מספק בוואהבת לרעך כמוך? הבעיה הראשונה היא שוואהבת לרעך כמוך, היא מוגבלת רק לרע, וקל מאוד לעקוף את הציווי הזה. אתה אומר, מי הוא רעך? רעך במצוות. מי הוא רעך? רעך היהודי. מי הוא רעך? רעך ששייך לזרם המאוד מסוים שלך. על האחרים לא מוטלת עלינו חובת אהבה. זו הסיבה הראשונה. לעומת זאת, בן עזאי אומר, זה ספר תולדות אדם, כל אדם. הסיבה השנייה היא הסיבה שלפי רבי עקיבא, מידת כל הדברים, מידתו של המוסר, היא האדם, ואהבת לרעך כמוך. בן עזאי אומר, כמוך זה לא מספיק. מה? ואם תאמר, והלא נתבזתי, שיתבזה חברי עמי, אם אני כבר מבוזה, אז גם חברי יכול להתבזות? אומר בן עזאי, שלא תאמר, הואיל ונתבזתי, יתבזה עמי חברי. אם עשית כן, דע למי אתה מבזה. בדמות אלוקים עשה את האדם. זהו הפסוק שבן עזאי מצטט. זה ספר תולדות אדם. ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו. מי שפוגע בכל אדם, פוגע בצלם אלוהים. מי שפוגע בצלם אלוהים, ממעט את הדמות. בלשונו של דוד, אומר אני, כותב דוד באותו ספר, שכל חזון דתי, העוצם עיניו מלראות בהשפלת הזר, או בביזוי בני דת אחרת, דומה לעבודה זרה. עכשיו שימו לב לפירוש המהפכני הגלום בדברים האלו של דוד. מעתה אין משמעותה של עבודה זרה שייכות לדת אחרת. עבודה זרה היא פגיעה באנשים בני דת אחרת. הציוויים האלו, המדרש שלפנינו, מחולל צו קטגורי שהוא גם דתי וגם מוסרי. בלשונו של דוד, האמונה בהשם אינה מתיישבת עם פרקטיקות של אפליה או עם תיאורי גנאי של דתות אחרות מן הסוג המצוי במסורות דתיות רבות, והיהדות בכלל זה. אמרת לעמוד מול המראה? דוד ניצב מול המראה באופן חד
ונוקב. זה היה חלק מכוחו. הדברים הללו מביאים אותנו לנקודה המרכזית, למשמעות החשובה ביותר של תפיסת הברית שגלומה במדרש הזה. העוצמה של המדרש על פרי קריאתו של דוד ארטמן נעוצה בכך שהוא בעצם מהפך את יחסי התלות בין אלוהים ואדם. על פי פשטם של המקראות, האדם תלוי באלוהים. על פי המדרש, אלוהים הופך להיות תלוי באדם. נוכחות האל בעולם תלויה במעשיו של האדם, וליתר דיוק, היא תלויה בפרשנות שהאדם, במקרה שלנו היהודי, מקנה לברית סיני באמצעות המעשים שלו. הברית מטילה עלינו אחריות. היא מטילה אחריות יתרה, טוען דוד, על תלמידי חכמים, על מחנכים ועל הוגים. כך כותב דוד. על תלמידי חכמים והוגים מוטל הדבר, לבדוק ולבחון את המסורת היהודית כדי לשלול כל אפשרות שמתוכה יינתן אישור להשפלת הזולת או לערעור האמונה בקדושתו של כל אדם, כל הנברא בצלם אלוהים. זו המשימה עליה נצטווינו בהר סיני. זו המשימה שאליה הזמין אותנו הקודש ברוך. זו המשימה שמורי ורבי דוד ארטמן הוריש לי, זו המשימה שדוד ארטמן הוריש לנו, והלוואי שנעמוד בה. Truly an honor to be here this evening, and it would be no exaggeration for me to say that my entire Jewish path, and certainly my rabbinic path, was shaped in large part by the teachings and the writings of my teacher and Rabbi David Hartman. And when Daniel asked us to think about those teachings that David Hartman shared about non-Jews, I immediately thought about those texts which really bothered him and which he felt were dangerous and destructive for building a living Judaism in the modern world, and particularly here in Israel. And so tonight I want to share one text in particular which deeply bothered David Hartman, and I'd like to suggest three ways in which he offered a corrective or a new spiritual orientation and framework for thinking about the issue of non-Jews. So the text I'd like to share is in your packet on page 2, and it's from Maimonides' Mishnah Torah Hilchot Malachim, in which Maimonides talks about his vision of messianism, and in this particular section, his triumphalist vision of messianism in which the role of Christianity and Islam in history is an instrumental one, a utilitarian one. Islam and Christianity were meant to pave the way for the ultimate triumph of Judaism, meant to pave the way for the God of Israel to establish God's self as the God of all humanity, and for the world to recognize, once the Jewish people have returned to sovereignty and peace in their land, for the world to recognize the folly of their ways and to come to the one true and only true path, which is the Torah of Israel. So let's read inside on page 2. I'll start on the second line. Maimonides writes, all these matters related to Jesus of Nazareth and the Ishmaelite Mohammed who came after him, only serve to clear the way for King Messiah, to prepare the whole world to worship God with one accord, as it is written, for then will I turn to the peoples of pure language, that they may all call upon the name of the Lord to serve him with one consent. So in other words, Christianity and Islam were meant to be in history in order to create an awareness and an openness to the eventual triumph of Judaism and the God of Israel. Now, how would that work? Well, he explains, thus the messianic hope, the Torah, and the commandments have become familiar topics.
topics of conversation among the inhabitants of the far isles, and many peoples uncircumcised of heart and flesh. They are discussing these matters and the commandments of the Torah. Some say, ah, those commandments were true, but have lost their validity and are no longer binding. Others declare that they had an esoteric meaning and were not intended to be taken literally, that the Messiah has already come and revealed their occult significance, their hidden truths. But when the true King Messiah will appear and succeed, be exalted and lifted up, they will forthwith recant and realize that they have inherited naught but lies from their fathers, that their prophets and forebears lead them astray. So Islam and Christianity, which have spread throughout the world and have taught their faiths to millions, even billions of people, have actually served to spread the biblical tradition to the whole world. Because both Christianity and Islam are rooted in some ways in the Hebrew Bible, even if they teach that that Bible has been supplanted or superseded, nonetheless, those people have been exposed to the biblical tradition so that at the end of time, in Maimonides' vision, those people will be more primed and prepared to accept the truth of the Jewish revelation of the Torah and to recognize the false ways in which they understood the biblical tradition. Now, this understanding of the utilitarian purpose of other faith traditions deeply bothered my teacher, David Hartman, and he felt, in particular, this text, that it represented a danger in the monotheistic tradition, the danger of fundamentalism in which a faith tradition believes it can only be the carrier of truth if it is the sole and victorious religious tradition, that the essence of the life of faith is to expect that one's own particular faith community will triumph in the eschatological moments of history, and that the other, the existence of the other in the world, the existence of religious diversity, is a threat to one's own sense of confidence and certainty in the veracity and the truth of one's own tradition. Now, this idea that the God of Israel is the king of all humanity, the way it is articulated in Maimonides' text, for David Hartman was extremely dangerous and even vulgar. The idea that we would universalize our particular revelation, and that that was the goal, the universalization of Sinai in a way, a revelation in a way, led for David Hartman to a dangerous fundamentalism in which really the only tradition that has the right to live in the holy city of Jerusalem, or the only tradition which represents the truth ultimately in the end of days, will be Judaism. This simply did not match the lived reality of his experience coming back to live here in Israel, to live in Jerusalem in this vibrant, dynamic city, to be exposed to scholars and here at the Mahon, to be exposed to philosophers and theologians, Christians and Muslims who taught him in many ways to be a more spiritual Jew by learning from their tradition. And he felt that he simply could not embrace this theological thinking of Maimonides in this section of Maimonides' writing, and that he needed to offer a different spiritual alternative for the way in which we can think about both celebrating our particular tradition and yet not universalizing it. And so I want to suggest that there are three spiritual orientations that David Hartman taught over and over again in his writings and in his lectures, which are a response to this text that troubled him so much. And we'll look briefly at three texts which emphasize those three points. And the main points are, number one, that rather than emphasizing the universalization of the particular Jewish revelation, we should emphasize the universalization of God the Creator. And Shraga set that out for us beautifully. The second is to recognize that all human beings are capable of possessing wisdom and holiness and serving God. And the third is to recognize that we must
embrace a humility and an awareness that no one human being or even one human community could possibly contain the totality of God's truth. What hubris that would be. So let's look at all three of those ideas in sources that David loved to teach. And if you turn to page 3, what's interesting is that David Hartman often argued that the resources for our own self-correction within our tradition lie within our tradition itself. And in the case of this troubling text in Maimonides, which is so striking, is that the antidotes or the correctives are also found within Maimonides' writings itself. So in Hilchot Malachim, the very same book where Maimonides presents this triumphalist vision of the particularist Jewish faith over all others, he also argues in the context of discussing the many laws of relations between Jews and non-Jews, and those laws that govern the interactions between Jews and non-Jews, that you might come to the conclusion that that otherness and the way in which the rabbinic tradition very much others the non-Jew in a strict binary between the virtuous Jew and the depraved, violent, murderous non-Jew, you might come to the conclusion that we should not be concerned for the welfare of the non-Jew, and that otherness would cancel our sense of obligation. And he argues in this text that that notion is overridden by the principle of a good and compassionate God, a God of creation, and that the universal God of creation teaches us the dignity of the other, as Shraga mentioned, and the need for us to act in peace and love and compassion to the other, so that we should visit their sick, we should bury their dead, we should care for their poor. Why? Tov Adonai lakol, v'rachamav al kol ma'asav, because God loves all God's creatures and is merciful and loving to all, and so too should we. So that's one spiritual orientation, the universalization of God the Creator, and not necessarily the universalization of our particular revelation, which was made in a specific time in history to a specific human community. And by virtue of being a human community, we are limited, we are finite, and that God has to speak to us in human language with our own human stories and our own set of memories and rituals, because humans can only live and construct a life within the particular, but that we shouldn't universalize that particular story, the Jewish story, and assume that it is the only way in which humans can reach God. And that brings me to the second corrective and spiritual orientation, which is the notion that every human being, not just Jews, every human being can be holy, can serve God. And this remarkable and beautiful text, again, found in the Rambam, in Hilchot Shmitah v'Yovel, Maimonides says, and I'm on the bottom of page 3, that it's not only the tribe of Levi, but kol ish v'ish mikol ba'ei ha'olam, every single individual from all nations of the world whose spirit moves him or her can serve God, can know God, can walk in God's ways, and can be hareza nit kadesh kodesh hakodeshim. Every person can be holy. And I think that that was really the lived experience of David Hartman here in Jerusalem and the institute that he founded. He spoke often about the way in which when he would learn with Catholic theologians or philosophers and Muslim theologians and philosophers, that he would then go and pray more deeply. And I always think how very beautiful and fitting it is that when David Hartman's office was turned into a library, that the very first time that room was used, it was used for Muslim prayer, for our Muslim Leadership Initiative program. And I thought he would be so proud and feel that that was such a fulfillment of his vision of the holiness inherent in all human beings and the way in which we can learn from one another. And that brings me to the final point, which is that the essence of David's writings and teachings
was the notion that the Jewish tradition is an interpretive tradition. And as an interpretive tradition, as a tradition full of machlokot, of debate, and different ways of understanding God's will, the entire genre of the rabbinic tradition teaches us, elu ve'elu, teaches us, asei libcha hadrei hadarim v'hichnispa divrei Beit Hillel, divrei Beit Shammai, that we need to cultivate an open-heartedness to be able to understand that there are multiple perspectives and multiple traditions. That's the nature of the Jewish tradition. But I think for David, when he thought Elu ve'Elu, and he thought Aseh Libcha Chadrei Chadarim, he didn't only think that that referred to religious pluralism within Judaism, that Orthodox should learn from Reform, that Hillel should learn from Shammai, that there are multiple ways to read the Torah and the Jewish revelation. I think that he genuinely believed that this meant that we needed to understand that no one human being or human community could possibly contain the totality of God's truth, and that we had to give a serious hearing to the other, to be open to learning from the other, and to recognize, and especially in the presence of such diversity here in Jerusalem, to recognize that the reality of the diversity of religions teaches us that no one religious path can exhaust all spiritual possibilities. And so I'll just conclude by saying I believe that David Hartman taught us in his writings and in his teachings that we have to learn to celebrate the joy of the other, and not only hope for the other person to change and to become more like us, or to become us in some way. And in a multivocal interpretive tradition like Judaism, we're always doing a selective reading. We're always choosing from those voices and those sources in the tradition that reflect our reality and our ethical sensibilities. And for David, I believe it was a positive moral imperative that we need to do that kind of selective reading, and that we need to identify and take a hard critical look at those corrosive texts that nurture triumphalism and intolerance, and instead we have to lift up those sources in our tradition which help us live in this land with all its diversity, and to have the love and the humility to dignify the other and to learn from the other. שלום, ערב טוב. אחד הדברים ש... אולי הדבר העיקרי, קשה למדוד ולהחליט, אבל אחד הדברים שהלהיבו אותי בדוד בשנים הראשונות שזכיתי להכירו, היה שאת התובנות בדבר מסר ערכי, רעיוני, רוחני, בתוך הטקסטים של חז"ל, הטקסטים של המקורות, הוא היה מוצא לא על ידי דרכים שהן מכובדות במסורת שלנו, של דרשנות, של הוצאת דברים מפשוטם, או של פירושים אלגוריים או מטאפוריים למיניהם, אלא על ידי עיון מדוקדק בטקסט, שיכריח אותך, אותי, אותו, אותנו, לומר שבעצם אי אפשר לפרנס את הטקסט הזה כראוי, אי אפשר להבין מה כתוב כאן, אי אפשר להסביר על מה מתווכחים, בלי להוסיף לתוך הדיון, לתוך הפרשנות, לתוך ההבנה, את הממד הערכי והרעיוני. ואני מקווה בין היתר להדגים את הדבר הזה בטקסט האחד שנעיין בו יחד, וזה הטקסט שדוד אהב ללמד אותנו הרבה ולדון ולדרוש מאיתנו ללמוד ולעיין בו, התשובה האיגרת הראשונה של הרמב״ם לרבי עובדיה הגר. כאן מקום להעיר הערה ביבליוגרפית, שהנוסח האנגלי כאן
הוא מתוך פרויקט של נקרא The Jewish Political Tradition, ואני מציין את זה מפני שהוא עתק כאן גם הערת הראש לתרגום מהפרויקט המשותף שמנחם לורברבוים ואני ומייקל וולצר ואחרים שותפים בו מזה שנים, והכרך, זה מתוך הכרך השני שיצא לאור באנגלית לפני הרבה שנים, ותרגומו לעברית מונח ועומד בתור לצאת לאור בהוצאת המכון. בכל אופן, כאן, לטקסט הזה, אנחנו לא צריכים את התרגום לעברית, מפני שהמקור הוא עברי, ורק נסתיינו פה בתרגום האנגלי. הטקסט העברי לפניכם כאן, בעמוד החמישי, הגיעו אלינו שאלות, מרנה ורבנה עובדיה, המשכיל המבין גר הצדק, ישלם השם פעולו, אותי מזכורתו שלמה, מאם אדוני אלוהי ישראל אשר בא לחסות תחת כנפיו, זאת כמובן פרפרזה או כמעט העתק ממגילת רות. שאלת על עסקי הברכות והתפילות, בינך לבין עצמך, או אם תתפלל בציבור. השאלה בעצם, צריך לשאול אותה בשני המפלסים האלה. היש לך לומר אלוהינו ואלוהי אבותינו? אני מתלבט בשיט בשאלה דומה, כי כשאני מתפלל בפני עצמי אני אומר, ואימותינו. וכשאני בשליח ציבור, אני נאלץ בהרבה מקומות לא להוסיף. אבל זאת לא השאלה כאן. ואשר קידשנו במצוותיו, ואשר הבדילנו, ואשר בחר בנו וכולי, ושצאתנו מארץ מצרים. עכשיו, מה השאלה? האם הגר יכול להגיד אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, באשר הגר הוא לא מצאצאי אברהם, יצחק ויעקב? אפשר לשחזר בקלות שבמקומו של הגר הזה, שמשם הוא שלח את האיגרת השאלה לרמב״ם, מישהו אמר לו שלא יגיד את הדברים, בוודאי לא כשהוא עובר לפני התיבה כשליח ציבור, ואולי גם בפני עצמו. הוא לא יכול לדבר שקר לפני האל, גם בתפילת לחש. איך הוא יכול להגיד אלוהי אבותינו? איך הוא יכול להגיד שהוא מצאצאי אברהם, יצחק ויעקב, כאשר הוא נולד למוצא אחר? זאת השאלה. תשובת הרמב״ם היא חד משמעית. יש לך לומר הכל כתקנם ואל תשנה דבר. אלא כמו שיתפלל ויברך כל אזרח מישראל, כך ראוי לך לברך ולהתפלל. בין שהתפללת יחידי, בין שהיית שליח ציבור. תשובה מאוד ברורה. עכשיו הנימוק. ועיקר הדבר שאברהם אבינו הוא שלימד כל העם והשכילם. אנחנו רואים מהמילים הראשונות שאברהם מוצג כאן לא כפרוג'נטור, כאב שממנו נולדו כולם, אלא כמי שלימד והודיעם דת האמת וייחודו של הקדוש ברוך הוא. ובעט בעבודה זרה והפר עבודתה והכניס רבים תחת כנפי השכינה ולימדם והורם. וציווה בניו ובני ביתו אחריו לשמור דרך השם, שזה ציטוט כמעט מילה במילה מספר בראשית, כי ידעתיו בדיוק המילים האלה, אבל כמובן מה שחשוב כאן זה בניו ובני ביתו אחריו, כמו שכתוב בתורה. לפיכך כל מי שיתגייר עד סוף כל הדורות וכל המייחד שמו של הקדוש ברוך הוא כמו שהוא כתוב בתורה, תלמידו של אברהם אבינו עליו השלום ובני ביתו הם כולם. כלומר, אברהם בעצמו נתפס כאן בעצם לא כאביו של שבט, אלא כמנהיג של תנועה דתית, והקבוצה המתייחסת אל אברהם מן ההתחלה היא בניו ובני ביתו. כלומר, בכלל תלמידיו, גם בניו, ושאר בני ביתו, והוא בעצם המנהיג של כולם. ואז סוף הפסקה הזאת, נמצא אברהם אבינו עליו השלום, הוא אב לזרעו הכשרים ההולכים בדרכיו, ואב לתלמידיו וכל גר שיתגייר. יש פה הגדרה מחודשת של אב. בעצם אברהם הוא אבי בניו. עכשיו כמובן נכנסת גם הסתייגות מעניינת.
הוא אב לזרעו הקשרים ההולכים בדרכיו. כלומר, ייתכנו אנשים שהם זרעו של אברהם במובן התולדתי הביולוגי, אבל אם הם לא קשרים ולא הולכים בדרכיו, אז אין להם בעצם זכות להגיד אנחנו בניו של אברהם. כלומר, הם יכולים להגיד אנחנו נולדנו בני בניו או צאצאיו של אברהם, אבל הם בעצם, הוא לא האב שלהם, מפני שהמשמעות החשובה של אב כאן היא מי שמדריך ומורה ומלמד, ואם הם לא תלמידיו ולא ממשיכים את דרכו, אז הם לא ראויים להיקרא בניו. ומצד שני, הוא אב של תלמידיו וכל גר שיתגייר. עכשיו, לקראת סוף הדברים, אומר הרמב״ם, כל מה שאמרנו לך בעניין הברכות שלא תשנה דבר, ראיה לזה ממסכת ביקורים. כי שם שנינו, גר מביא ואינו קורא. כלומר, מביא את הביקורים, אבל לא יכול לקרוא מקרא ביקורים. מקרא ביקורים זה הטקסט הקצר שעליו מיוסדת בדרך המדרש ההגדה של פסח. הגר לא יכול לומר, אשר נשבע, באתנו אל הארץ, אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו. וכולי. זה אומר הרמב״ם, זהו סתם משנה, והיא לרבי מאיר ואינה הלכה, אלא כמו שנתפרש בירושלמי, תנאי בשם רבי יהודה, גר עצמו מביא וקורא, כי אב המון גויים נתתיך. אז הרמב״ם מוצא שבעצם הדבר הזה בעצמו, שבו נחלקו הרמב״ם ואותם חכמים שדרשו מעובדיה הגר להתפלל באופן אחר, הוא מחלוקת עתיקה שבעצם נמצאת כבר מתועדת במשנה ובתלמוד הירושלמי, מחלוקת תנאים, בשאלה הזאת של מקרא ביקורים, שממנה ניתן להכליל לכל התפילות. ברמה הפורמלית, הרמב״ם מצא הוכחה מפני שירושלמי אומר שהלכה כרבי יהודה. והטעם הוא אותו טעם שקראנו קודם ברמב״ם, הרמב״ם באר את זה יותר, אבל זה מתייחס לפסוק, כי אב המון גויים נתתיך, באיזה אופן אברהם הוא אב המון גויים, שזה גם הפירוש לשמו אברהם, המון, מפני שהוא האב שלהם לא במובן הביולוגי, אלא במובן הזה שהרמב״ם הסביר לנו שהוא המדריך, המורה, המייסד של תנועה, של דרך חיים, של אמונה מסוימת. ואולם, הרמב״ם לא הסתפק בזה, אבל מי שעזר לי להרגיש, ולנו להרגיש ולראות, שהרמב״ם לא הסתפק בזה, הוא דוד. וזכינו, אני לא צריך לפרש יותר, להגיד לכם מה, איך הוא היה מלמד אותנו את הטקסט הזה, כי הוא בעצמו פירש לנו את הטקסט הזה. זה לא נמצא לפניכם, כי זה עוד ספר שמחכה להדפסה או להוצאה לאור כאן במכון. ספרו, כמדומני לפני האחרון של דוד, שהוא עבד עליו בשנותיו האחרונות, The God Who Hates Lies, שאני זכיתי לערוך את התרגום של הספר הזה, והוא מונח ועומד, אז אני אקרא לכם תכף מכמה קטעים מהפרק הרביעי של הספר הזה, וגם אנחנו מתלבטים איך, עד עכשיו איך לקרוא לספר הזה בעברית. אני חושב שצריך לכתוב משהו כמו אלוה שונא שקר, ששקר יהיה במובן הגנרי כמו lies ברבים באנגלית, נשמע יותר טוב משונא שקרים, אבל זה רק עניין של טעם. שם הספר האל שונא השקרים, שבו דוד, כן, אפשר. אבל אל שנא שקר, זה כמעט כמו איזה ביטוי בתהילים, נכון? אם אני לא טועה. בסדר, יהיה מה שיהיה. בספר הזה אני חושב הוא נתן בצורה הכי עזה בשנותיו האחרונות ביטוי לאותם דברים שכבר קודמי, לורן ושרגה דיברו עליהם, של העמידה הברורה, העמדה הברורה, של המחויבות המוסרית והיושר המצפוני כמדריכים את העמדה הדתית ואת הפרשנות ההלכתית, כפי שנראה מיד. הפרק הרביעי של הספר הזה מתחיל בסיפור שאני לא אספר לכם, אבל בבי ובוודאי זוכרת אותו ויודעת על מה מדובר מכלי ראשון. אני בטוח שהיית שותפה להתלבטויות ולה,
ולהתחבטויות ולהחלטה בעניין הזה, אבל מפאת קוצר הזמן אני רק אגיע לעיקר. השם של הספר הזה נקרא ביולוגיה או ברית, והוא בפירוש מציב את הדיון בפרק הזה כדיון בין שתי תפיסות של היהדות, תפיסה ביולוגית לעומת תפיסה של ברית, כאשר התפיסה הביולוגית מיוחסת לעזרה בביטוי זרע הקודש. יש פה תת סעיף בפרק שמדבר על התפיסה של זרע הקודש שאליה הוא בא להתנגד, וכנגדה הוא מציב את התפיסה של הברית. טקסט מרכזי בדיון שלו בפרק הזה הוא אותה תשובה של רבי עובדיה הגר שחלקים רבים ממנה כבר קראנו. אני קורא כמה דברים בקיצור מתוך הפרק הזה. עיון במסורת חושף מתח מושגי לא פתור בנוגע למעמדו של הגר. בין זהות הנובעת מבחירה והתנהגות לזהות כמתנה ביולוגית מאת אלוהי ישראל. איזו מהן היא הרכיב החיוני של מערכת יחסי הברית עם אלוהים? אם יש לראות את הגר כחבר מלא בעם היהודי, הזהות הקובעת חייבת להיות הראשונה. כלומר, זהות שנובעת מבחירה והתנהגות. שהרי הזהות הביולוגית אינה בהישג ידו. אולם, בשיח ההלכתי מופיעה מגמה ברורה המצביעה על כך שהזהות היהודית נקבעת באופן ביולוגי ממש בתחילת ההיריון, כאשר גבר מעביר זרע אל תוך ביציץ של אישה יהודיה ליצירת עובר יהודי. הוא ממשיך ומצטט את התשובה לרבי עובדיה הגר עם המחלוקת הקדומה המצוטטת בה, והוא אומר, אנו ניצבים איפה נוכח עימות בין דרכים לפסיקת הלכה המונחות על ידי דימויים נבדלים של הקדוש ברוך הוא. אלוהי הברית, אפשר לומר, מול האל הביולוגי. אלוה אשר כוחו וקרבתו מתבטאים בהתנהגות דתית רוחנית בלבד, לעומת אלוה שקרבתו כרוכה ברעיון של זרע הקודש. ואז יש כותרת זרע הקודש, אומר היסטוריונים של ההלכה מייחסים את זה לעזרה, הוא מסביר על תקופת עזרה עם גירוש הנשים הנוכריות. שום בפניו. עכשיו, מה שחשוב לדוד הרטמן כאן, זה לא רק הדיון על מעמדם של גרים, שהוא דיון חשוב כשלעצמו, אלא בעצם, כפי שברור בקטע שהקראתי לכם לפני רגע, מה שמתגלה לנו באמצעות הוויכוח על מעמד הגרים, לגבי עצם ההבדל בין יהודים ושאינם יהודים, זהות ביולוגית לעומת זהות של ברית. וכאן אני מגיע לנקודה שמדגימה את מה שפתחתי בו. הוא מפנה את תשומת ליבנו למילים בטקסט קצת לפני הסיומת שקראתי לכם קודם. בעמוד 5 למטה, בטקסט האנגלי, מי שרוצה זה בעמוד 7, קצת לפני תחתית העמוד, בדיוק לפני הציטוט מספר ישעיהו פרק מ"ד,
ואל יהיה ייחוסך קל בעיניך. זה בעמוד 5 כאן, 6 שורות מלמטה. ואל יהיה ייחוסך קל בעיניך. אם אנו מתייחסים לאברהם, יצחק ויעקב, אתה מתייחס למי שאמר והיה העולם. כאן המילה מתייחס מהדהדת קודם כל את המונח המוכר לנו של יוחסין. כלומר, למי מישהו מתייחס, והוא יכול לומר, הנה אילן היוחסין, כמו שנותנים לתלמידים היום לסרטט אילן יוחסין, מי היו אבא ואמא וסבא וסבתא משני הצדדים, וסבא רבא וסבתא רבתא. למי אתה מתייחס? ואז אומר הרמב״ם לרבי עובדיה, אל ייחוסך קל בעיניך. אנחנו מתייחסים לאברהם, יצחק ויעקב, ואתה מתייחס למי שאמר והיה העולם. כאן יש, אפשר לשאול ביטוי מניטשה, היפוך ערכים. היפוך ערכים מרשים. הרי בתחילה הרמב״ם אמר, כולנו בני אברהם, כי הוא הגדיר מחדש מה פירוש להיות בן אברהם, או מה פירוש אב. אברהם הוא אב, לא במובן הביולוגי, המובן החשוב הוא המובן הרוחני והערכי, ובמובן הזה גרי הצדק הם בניו, כלומר תלמידיו וממשיכי דרכו של אברהם, בדיוק כמו זרעו של אברהם, או על כל פנים זרעו הכשרים ההולכים בדרכיו. אבל כאן הוא אומר משהו אחר. הוא אומר, כן, במובן מסוים אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב ואתה לא. המובן הביוגרפי, המובן של הנרטיב האישי, איפה גדלת. אבל במובן הזה יש לך יתרון. כי כשהוא אומר, אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, ואתה מתייחס ישירות למי שאמר והיה העולם, כלומר אתה בן האל. אז יש לך ייחוס יותר נשגב מאיתנו, זה היפוך הערכים פה. וכאן אני חוזר לטקסט של דוד ארטמן בפרק שהזכרתי. יש לציין ששיח תיאולוגי זה לא היה נחוץ לרמב״ם כדי לתת לעובדיה היתר הלכתי. הרי יש לעמדתו מבחינה הלכתית מקור מפורש, וזה הציטוט של רבי יהודה. ברור איפה שעניינו של הרמב״ם לא היה אך לפתור שאלה הלכתית. לו היה כך, תשובתו הייתה קצרה במאוד. וכאן הנקודה שביקשתי להדגים. הוא שואל אותנו כקוראים של תשובת הרמב״ם שאלה מאוד רצינית. אם הרמב״ם לכאורה כאן נותן תשובה הלכתית לשאלה הלכתית, הרי השאלה הייתה איך הגר מתפלל. אז הוא הראה שהדיון הזה תלוי במחלוקת עתיקה במשנה ובתלמוד במסכת ביקורים על דין מקרא ביקורים. והוא מצליח להוכיח בפירוש שההלכה נפסקה בתלמוד כרבי יהודה, שאומר שהגר יכול להגיד אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו, מפני שאברהם נקרא אב המון גויים. זאת הנקודה שהרמב״ם אכן מפתח, ודי היה לו בכך. אז שאל אותנו דוד, כמו שהוא שואל כאן את קוראיו בפרק הזה, ולא מעטים יושבים כאן, אולי זוכרים אותו, שואל אותנו כשעיינו יחד בתשובה הזאת של רבי עובדיה גר, מה הצריך את הרמב״ם מבחינה הלכתית להוסיף את הטענה הזאת המהפכנית, שאל ייחוסך קל בעיניך, אתה מתייחס למי שאמר והיה העולם. ותשובתו הייתה, פתרונו, אני חושב ההכרחי, שרואים מכאן שמה שהיה חשוב לרמב״ם בכותבו את התשובה לא היה רק לפתור את השאלה ההלכתית בדרך הנכונה ולתת הנחיה לגר שהוא יכול להתפלל בלי להתבייש כמו שליח ציבור כמו כולם, וכשהוא בינו ובין עצמו כמו כולם, שזה חשוב מאוד כשלעצמו, אבל שזה לא היה סוף עניינו של הרמב״ם בתשובה הזאת, וכמובן זה לא סוף עניינו של דוד הרטמן בדיון הזה, איך לדון באותו גר שבעניינו, או בעניין אשתו הגיורת, אותו כהן שבעניין אשתו הגיורת נפתח כל האירוע. אלא כמו שהוא אומר, ניכר שעניינו היה לענות לשאלה הגדולה הרבה יותר שהשתמעה כאן אולי, על האופן שבו אדם מצטרף באמת ובתמים לעם ישראל, על טיבה של הזהות היהודית. רצונו היה להציג את הטענה שהיסוד הקובע בזהות היהודית אינו שושלת יוחסין, אלא מחויבות שבאמונה.
אברהם אינו אב העולם כולו על ידי הולדה המעבירה לצאצאיו זרע קודש, אלא על ידי העברה של השקפת עולמו. וכאן הוא הכריח אותנו לקרוא כמו שצריך את הרמב״ם ולהבין את המסר הגדול יותר, וזה המסר שאני חושב שצריך להביא מדבריו של דוד לנושא העומד לפנינו כאן היום, היחס ללא יהודים. כמו שהראו קודמיי, ולורן הצביע בצדק על חיבתו, אני לא רוצה לומר הפרוורטית, הפרדוקסלית, ומעוררת ההרצה של דוד להתבונן בטקסטים הבעייתיים והכואבים. כן, הוא אומר, יש לנו בתוך המסורת עמדה גזענית. עמדה שאומרת שיש משהו במציאות, באונתולוגיה, בנשמה של היהודי, שהיא שונה מנשמה של לא יהודים. וכאן אנחנו חיים בארץ ישראל, ואנחנו לא צריכים ללכת רחוק בשביל לשמוע ולראות את הטענות האלה, בין בגרסאות של גזענות אלימה ובין בגרסאות, אני ארשה לעצמי לומר, חבדיות של גזענות פחות אלימה. והתפיסה הזאת של הבדל מהותי בין יהודים ושאינם יהודים, התפיסה הזאת של הבחירה חיה ובועטת וקיימת, ודוד ידע את זה היטב, אז הוא מראה את זה בגמרא, במשנה, בימי הביניים, ואולי לא פחות או יותר מכך היום. וכנגד זה הוא יוצא, והוא אומר, הנה מה שהרמב״ם לימד אותנו, לשלול ולדחות כליל את התפיסה שיש הבדל מולד מטאפיזי או רוחני כלשהו, או מוסרי, בין יהודים ולא יהודים, כולל זה שהוא היה מצביע לנו על דברי הרמב״ם בענייני נבואה ואריסטו והאפשרות שלא יהודים יגיעו לאותה מדרגה אינטלקטואלית ורוחנית של נבואה כמו יהודים, בלי הבדל. והשלילה של התפיסה הביולוגית של הזהות היהודית ושל הברית, והעמידה על כך שבעצם כל בני אדם הם שווים. ואני אסיים כאן אולי בדבר שהזכרתי אותו בספר שיצא לכבודו של דוד. צלם אלוהים, כפי שהעירו שני קודמיי, הוא מושג מרכזי בדבר הזה, כמובן, כי בצלם אלוהים ברא את האדם. אבל מה נעשה שאפילו בזה כתב אחד מגדולי הרבנים בדורות שקדמונו, שיש דרגות בצלם אלוהים, וצלם אלוהים מופיע אצל יהודים באופן יותר בהיר מאשר אצל לא יהודים. אולי לכבודו של אותו רב אני לא אנקוב בשמו, אבל הוא רב מפורסם מאוד. וכמובן מה שעומד כאן על הפרק הוא שלילה מוחלטת של התפיסה הזאת, ואחיזה בשתי ידיים ברעיון המרכזי של המסורת היהודית והמסורת ההלכתית, של מרכזיות צלם האלוהים, באופן שכמובן זה דבר שחוזר לאדם וחווה, זה דבר שהוא שייך לכל בני ובנות האדם יחדיו, באופן שווה ובלי שום הבחנה. אבי לא רצה למות. הוא מאוד לא רצה למות, ובזה הוא לא היה מיוחד. אבל הוא ממש ממש לא רצה שישכחו אותו. זה היה בשבילו הקללה הכי גדולה. אני רוצה להודות לשלושתכם. תורתו חיה. ואנחנו זוכרים. ויש תפילה במסורת שלנו, יהי זכרו ברוך. אצל אבי זה לא תפילה. זכרו היא אכן ברוך. תודה רבה שבאתם לזכור, שבאתם לכבודו. ערב טוב.